הערב עוד 5 מתמודדים ישירו שלמה ארצי, אלונה ארז. גם היום 2 המתמודדים עם הציונים הנמוכים יועמדו ליד אחד מהם ייאלץ לעזוב אותנו. My love has come along. שיש את זה, יש את זה. My lonely days are over. And life is like a storm. Oh yeah, yeah. At last. שפשוט העתיד וההווה. The skies above the blue hole. And my heart was wrapped up. אתם השתגעתם, אתם משוגעים, אתם לא נורמליים, אתם השתגעתם. הקהל מאוד אהב אותך. השופטים לעומת זאת חרשים.